מאז ימי המחאה העליזים של שנות ה-70 וה-80, כשאומנים ישראלים, בעיקר בבמה ובמוזיקה, הביאו בנועזות רעיונות מהפכניים לכל הפגנות הימין מחוץ לתיאטראות, נדמה כי דבר לא נותר מזה. והכיבוש ומשמעותו התרבותית נדחקו לקרן פינה ותויגו השמאל הקיצוני. מאז נאמר הפעילות הישראלית נגד שיירת הנשק והטילים. תיאטרון תמונה הרים את הכפפה, ובסוף השבוע הזה מייחד את פסטיבל הז'אנר שלו לנושא הכיבוש. מופע הפתיחה ניסה בעדינות לדבר לישראלים על כיבוש דרך מה שהם הכי אוהבים, האוכל, ודימה את הכיבוש לכיבוש חמוצים. מילים שמדברות על הכיבוש כרגע בארץ, או על סיטואציה שהיא מאוד מאוד ספציפית לישראל, אלא יותר על סוג של מין אקט כזה שכולנו שותפים בו, בין אם אנחנו רוצים ובין אם לא. ההתחייבות הזאת, זה על גבול, אני אקרא לזה אפילו סדר פסח כזה, אפשר להגיד. וכמו סדר פסח באמת ארוך ומייגע, אתה חייב לעבור את כל התהליכים עם ההנאות הקולינריות ועם הסיוטים הקולינריים ולנסות להתמודד איתם ולצאת איתנו להרפתקה הזאת. הז'אנר השנה מציג וידאו ארט, הצגות פרינג' ומחול. כולם מנסים לדבר על קרנף הכיבוש שבאמצע האולם, כמעט מבלי להזכירו. אני חושב שבכלל בחברה הישראלית אנחנו לאים מהנושא הזה, אנחנו מפחדים ממנו יותר ויותר, אנחנו פחות מתעסקים בו, אנחנו יותר משתמשים במילה הזו כאיזה דגל או איזשהו סימבול שכבר לגמרי רוקן מהמשמעות שלו. כך גם האומנות, ואני חושב שזה בדיוק זמן טוב כאילו לעצור ולחשוב עליו מחדש. יש המון אלמנטים לכיבוש טוב ונכון. ואנחנו נותנות במהלך הערב כמה טיפים וטריקים. אנחנו לוקחים אחריות ישירה, אבל כל צד מבין במה מדובר, ובבקשה מכם הישראלים, אל תתערבו במה שקורה בתוך לבנון, גם משלוחי נשק שמגיעים אלינו, ואנחנו מצדנו נימנע ממטענים כאלה.